שלום עליכם. עליכם שולם. במה אני יכול לעזור לכבודו? אנחנו מחפשים שידוך לבת הזקונים שלנו, מירלה. הגעת למקום הנכון. בוא אחריי בבקשה. יש לי להראות לך משהו מעניין מאוד. בוא איתי. לדוגמה, זה מוישל, בן 22. למד בישיבה עד לפני שנה, הוא עובד היום כסוכן של טלפונים ניידים. קובע עיתים לתורה לעיתים. לא מעוניין? בבקשה, יש עוד אחד. זה ארלה, הוא בן 19 וחצי. למד בישיבה עד גיל 17 וחצי. היום הוא זבן בחנות נעליים. משפחה מכובדת. לפעמים הוא מפספס מנחם הערב. וייטר, הבא בתור. זה שימלה. הוא בן 20, מאז שעזב את הישיבה לפני שנתיים, הוא לומד משפטים. מה אני יכול לעשות? ומה עם זה? עזוב, זה לא בתקציב שלך. וחוץ מזה הוא גם מוזמן מראש. בשביל מירלה? הכסף לא משנה. שי, דוסיס דוביד, המובחר שמובחרים, עילוי, הוא בן 21, בוגר המסלול החרדי צבאי של נצח יהודה, התקבל לאקדמיה, רכש השכלה, והוא מקפיד על קלה כבחמורה, גרויסה מתמיד. הוא פייטר אמיתי, והוא גם בעזר השם יפרנס טוב טוב טוב. חתן סוג א' א', האתרוג. אני לוקח אותו. תארוז לי אותו. למתנה? למתנה. שנחתום? נחתום. הרשם עוד היום למסלולי השירות החרדיים, מסלולי לחימה, הכשרה טכנולוגית, הכשרה מקצועית ותפקידי נהיגה, תוך שמירה מלאה על אורח חיים תורני. השירות מיועד לבוגרי ישיבות ומוסדות חרדיים בלבד, וכולל 2 שירות צבאי פעיל ו8 חודשי השלמת השכלה או רכישת מקצוע לחיים. מוגש על ידי משרד הביטחון, האגף הביטחוני חברתי, 03 60 90 708.